סביב המשבר החוקתי, חלילה, למי להיות קשובים ביום פקודה. אלה דברים שאמר ראש הממשלה בפתח ישיבת הממשלה. בכל דמוקרטיה מתוקנת וחפצת חיים, הממשלה הנבחרת על ידי העם, היא זאת שאחראית על הצבא, על המשטרה ועל יתר גופי הביטחון. כך זה חייב להיות, ואוי לנו אם זה לא יהיה. זה לא רק מעוגן בחוק, זה מעוגן בשכל הישר. אין אף אחד אחר שיקבע מי יפקד על הגופים הללו, מי יוביל אותם וכיצד יובילו אותם. נפתח דווקא באולפן בתל אביב, שם נמצא עורך הדין דוד פורר. אתה שומע את הדברים האלה ו... ראש הממשלה נתניהו מדבר כראש ממשלה, לא כמשפטן. המצב המשפטי בישראל הוא שכל הוראה של היועצת המשפטית לממשלה מחייבת את כולם, את ראש הממשלה, את הממשלה, את הרמטכ"ל, המפכ"ל, כולם חייבים לסור לפקודתה. היא אומרת לקפוץ ימינה, חייבים לקפוץ ימינה. היא אומרת לקפוץ שמאלה, חייבים לקפוץ שמאלה. אין עוררין על ההחלטה שלה. אוקיי, חברים, כולכם שותפים לגישה הזאת? מדברים על משבר חוקתי שנגיע אליו חס וחלילה, אבל המשבר החוקתי הוא כבר כאן. אם יועצת משפטית מתערבת גם במינויים של יש לגיטימציה לשר בממשלה להזיז או להורות או לבקש ממפכ"ל להזיז ניצב ולהעביר אותו בתוך איזשהו סבב, והיא מתערבת בזה, אז המשבר כבר... אבל הבעיה שהכל זה נעשה ברגליים גסות, וזה לא נעשה בתבונה. גם אם המפכ"ל תכנן להעביר אותו, והוא תכנן, פסר פתאום, מה זה הדבר הזה? הדרך שגויה מאוד. שעתיים אחרי זה היא כבר קופצת, ואומרת שהמינוי הזה לא יכול להיות לעבור. בסוף, פתחי, למה כל דבר צריך להיות מי משרת את מי? אולי היא באמת עושה את תפקידה, והיא פועלת בהתאם לחוק. לא למען זה, ולא למען זה. אפשר גם ש... אבל אתה מכיר את החוק. לא, אני מכיר את החוק. אתה מכיר את החוק, וזה לא במיוחד. גם אני הייתי בתוך המערכות האלה. תכף אני אאתגר אותך, כבל. לא כל דבר. אתה רוצה להתייחס לזה? לא, פתחי, לנקודה הזו. לא נפגשנו כמה חודשים, אתה אומר לי כל דבר. אמרתי רק דבר אחד, אתה רוצה להתייחס לדבר? אני עוקב אחריך בטוויטר. בטוויטר. קבל, קבל, תכף אני אאתגר אותך, אבל שנייה שכולם ידברו. מנליס. אני ממשיך עם הקו של קבל ואומר את הדבר, אין ויכוח על מה ש... תפתיעו אותי לפעמים, אבל. אני אפתיע אותך, אין ויכוח על מה שראש הממשלה אמר. אבל היועצת המשפטית לממשלה אחראית לא לוודא את מי ממנים ואת לא ממנים, אלא רק על ההליך. הדרך, ההליך. איך ממנים ואיך זה, לא הגיוני. נכון לגמרי. לא משנה מי. היא לא אמרה, תוריד בשביל. איתן, תן למנליס לדבר, תודה. התקשר בטלפון להודיע לו שהוא מודח, ולא יודיע, יש תהליך הדחה. רוצה להדיח, יתכבד, יוציא לו נייר, יקרא לו, יש פרוצדורה. אבל היא לא עושה, זה לא הייתה קורית. נועם, תודה. התהליך היה נראה אחרת לגמרי. תודה. וסתם מנצלים כל הזדמנות להיכנס במ כמה מפתיע, תפתיעו אותי, מישהו. מה גל היה אומר כמפכ"ל, אם היו מדיחים לך בטלפון? מה גל אמר כשהדיחו אותו כמפכ"ל? מה גל אמר? שהדיחו אותו וסידרו לו 8 שנות חקירה, מה הוא אמר?